קוגיטו, עם אברום בורג, מבית אול אין, הבית של הפודקאסטים. שלום, כאן אברום בורג. במשך חיי פגשתי המוני אנשים, רובם מעניינים ומרתקים בדרכם. וכשאני מחפש את המפתח על מגירות הלב של הנשים והגברים האלה, אני מוצא תמיד יסוד אחד. לכל אחד ואחת מהם יש טקסט משלהם. לכל איש יש טקסט, קצר או ארוך, ספר, שיר או פתגם, טקסט אחד לפחות עליו בנויים הרבה ממגדלי החיים שלהם. בפודקאסט הזה, הקוגיטו, אנחנו משוחחים, לא מתקוטטים ולא מתנצחים, אלא יוצאים מהטקסטים אל דרך ההבנה של הזולת. מנסים להבין את עומק הקולות הסמויים של המקהלה הישראלית. והיום, ראש הממשלה לשעבר, אהוד אולמרט, וחבר שלי מני אז ועד עולם? בערך. זה יפסק לפני. עוד קצת לפני כן. שלום אהוד. שלום. מה שלומך? תודה, בסדר. אני ביקשתי ממך טקסט, בדרך כלל אני מבקש שיציעו לי טקסט, אני ביקשתי טקסט, נכון? כן. וביקשתי? ימי בנימינה, מה כבר יכול להיות? מה יכול להיות? זה בנאלי? מה? זה בנאלי? לא, זה נוגע בדיוק בנקודה מאוד צורבת ביום הזה שאנחנו יושבים פה ומדברים. מדוע? כי אתמול שלחו לי תמונות השכנים שלי לשעבר בבנימינה, שאתמול הרסו את הבית הישן של הוריי, אוי, שבו גדלתי ונולדתי, במנחלת ז'בוטינסקי. אז זה פשוט מתחבר לימי בנימין. הרסו את בית ילדותך? כן. כלומר, אנחנו מכרנו את החלקה, כי אף אחד מהאחים שהיו שותפים לבית הזה לא התכוון לגור בו, ואף אחד מהילדים שלנו לא התכוון להפוך את זה למקום מגורים או למשהו, אז זה לא היה טעם, מכרנו את זה ומשקלה את זה. איזה צוות. הייתי בבית הזה לפני הרבה שנים אצל אבא ואמא שלך, זיכרונם לברכה. נכון. למה ביקשתי מבנימינה? כי אתה מבנימינה, זה בנאלי, אבל השיר של אהוד מנור הוא געגוע למה שהיה, וחשבתי, אני עדיין חושב, שאולי אין טוב ממך לתאר את ההשתנויות של החברה הישראלית, ואני רוצה ללכת איתך היום בשיחה את מהלך ההשתנויות. נתחיל ממקומות קטנים. הוא כותב, אהוד מנור, הוא, כן, אהוד מנור כותב, חבר היה חבר. אתה ואהוד מנור הייתם חברים? היינו, תראה, אהוד מנור היה מבוגר ממני באיזה 6-7 שנים. 4-5 שנים לדעתי. אני חושב שיותר אפילו. כן. אני חושב שיותר. אבל קודם כל הכרנו בבנימינה. ואי אפשר היה שלא להכיר, בנימינה זה היה מקום של אבל הוא היה בגבעת הפועל ואתם הוא היה בגבעת הפועל ואנחנו היינו בנחלת ז'בוטינסקי והיה פער מסוים, אבל הפער הזה נכון היה לגבי דור ההורים שלנו ופחות לגבינו. לימים כשאנחנו היינו צעירים, אני הייתי תלמיד תיכון ויוסי אחי שהיה צעיר ממני בחמש שנים, היינו משתתפים בפעילות התרבות של בית ההסתדרות שהיה בבנימינה, וכששבח וייס היה מגיע לחידונים, נכון? לחידונים, כן. אז תמיד היינו זוכים בחידונים, או יוסי או אני תמיד היינו זוכים בחידונים, ושבח וייס זכר אותנו עד לימים שבהם נפגשנו כחברי כנסת אחרי עשרות שנים. אז אבל זה מראה לך שאנחנו בני הדור השני כבר יכולנו ללכת לבית ההסתדרות בגבעת הפועל ולהשתתף בפעילות תרבותית ועוד לזכות בפרסים. זה נכון שמזכיר ההסתדרות אז אמר בסוף, מה אנחנו צריכים את הפעילות הזאת, כל הפרסים לוקחים האלה ילדים מנחלת ז'בוטינסקי, הבתרים. הבתרים. אבל זה, אבל וככל שהתבגרנו היחסים ביני לבין אהוד מנור, אהוד ויינר שנעשה במקור, מנור, כן, נעשו מאוד טובים, והיה בינינו קשר מאוד טוב, עד ממש כמה ימים לפני מותו, באיזשהו הקשר מסוים היה נוגע לבנימינה, מישהו עשה סרט על איזשהו מורה ותיק שהיה לנו בבנימינה. שהיה מורה של שניכם. שהיה מורה שלו והיה מורה שלי, למרות שאהוד בתיכון למד בחיפה, בריאלי. ואני למדתי בתיכון בבנימינה, אבל ממילא כשהוא הגיע לתיכון אני הייתי עוד בכיתות הנמוכות של בית הספר העממי, וזה היה, אבל זה היה המורה לאנגלית קמחי,
היה, היה אייקון, היה שם דבר, היה משהו מיוחד. והבן שלו עשה סרט לזכרו, הוא עוד היה חי אז, והוא היה מאוד מבוגר. והוא ביקש מאהוד וממני להשתתף, רק שהם פנו אליי יום לפני שהייתי אמור לנסוע במסגרת תפקידי, אז הייתי כבר ממלא מקום ראש הממשלה, הייתי צריך לנסוע לחוץ לארץ. זה, בקיצור, זה היה בלתי אפשרי, ואהוד נורא ביקש שאני אבוא יחד איתו וזה, ואני, ולא יכולתי, אמרתי לו, אהוד, אני לא יכול, אני, בוא, זה, אני לא יכול בתפקיד שלי וזה, מהיום למחר, לשריין את כל היום של מחר, ויום לאחר מכן אני נוסע לחוץ לארץ, אני לא יהיה בארץ. כשהגעתי לחוץ לארץ, צלצלו להודיע לי שהוא נפטר. היי. כן, וזהו, כבר לא נפגשנו איתו. כן, אני זוכר, הכל זרם לאט. השמש לא מהר, אנשים אמרו שלום. נכון. חבר היה חבר. היה חבר, היה חבר. תראה, קודם כל, אתה מדבר על שנות החמישים הראשונות של בנימינה. אני בשנות החמישים הראשונות הייתי בגן, בגן הילדים של שולמית גולדשטיין ושושנה בן דוד, שהיו שתי הגננות. יש לי, אני גם בספר שלי שיצא לפני כמה שנים, אני נותן תמונה של התעודה של סיום גן הילדים שכתוב עולה לכיתה א', וכתוב שהן מאשרות שאהוד אולמרט נמצא מוכשר לעלות לכיתה א' בבית הספר היסודי בבנימין. זה היה אחרי שסיימתי את גן הילדים. פה בחדר שאנחנו יושבים בו יש תמונה של חברי הכיתה שלי שהיו איתי בגן הילדים, בגן חובה בבנימינה, וחלקם עד כיתה י"ב, ואנחנו נמצאים בקשר יותר אינטנסיבי, פחות אינטנסיבי, אבל בקשר עד היום הזה, שזה כמעט 70 שנה. וכדברי השיר, אתה רוצה לחזור על הימים הכי יפים האלה? אני לא בטוח שאני רוצה לחזור אליהם, אבל אני בהחלט זוכר אותם עם צביטה בלב, ואיזה סוג של ערגה למשהו שאני יודע שאי אפשר לחזור עליו, אני אדם שלא מתגעגע למשהו שהוא בלתי אפשרי, אבל אני זוכר את זה באיזשהו סוג של כאב וצער וגעגועים, למרות שאני לא באמת חושב שאפשר ואני רוצה לחזור אליו. אבל כשאהוד מספר בשיר על הנער שדיבר על כוכבים ושספר את הסייפנים וכולי, אני, הנופים האלה הם לחלוטין חיים מול העיניים שלי. הוא היה הולך לאורך גדת הנחל התנינים, שאז היה עוד עם מים זורמים, ואנחנו היינו מתרחצים בו לפעמים. ממתיקים סודות עם סביונים מושקפים. כן, כן. אז בנימינה היא איננה במובן שכל החברה הישראלית דאז איננה. הורינו אינם, עוד רגע חלקנו גם אינם, ובישראל זזה למקומות אחרים. מישראל ההיא יותר סולידרית, גם במובן של אינטימיות, כי הכל היה יותר קטן. מה הייתה נקודת השינוי הראשונה של ישראל? אני אגיד לך, נשווה תכף את ההערות שוליים שלנו. לא, זה אני אגיד לך כך. קודם כל תראי, זה לא נכון שלא העיקו על ההורים שלנו בבנימינה, כלומר על ההורים של אהוד נניח ועל ההורים שלי, לא העיקו זיכרונות העבר. תחשוב על זה, בראשית שנות החמישים זה היה רק כמה דקות אחרי השואה, כמה שנים לאחר שקמה המדינה, זה עוד הזיכרונות של המחתרת ושל ההגנה ושל העצר. וצריכם בבית דיברו על סין? מה? צריכם בבית דיברו על סין? כי אבא בא מסין. כן, גם דיברו על סין בין היתר, כי ב-47 אבא שלי נשלח על ידי בגין לגייס כסף לאצל בקהילה היהודית בסין. וואלה. כן. והכסף שהוא בחרבין. גייס בחרבין, בטיינזין, בשנחאי, בכל המקומות האלה, הכסף הזה, הוא חזר איתו לפריז, ושם חיכו לו אליהו לנקין, שהיה מפקד אצל באירופה, ולימים היה מפקד האונייה אלטלנה, וניקו גרמן, שהיה ראש הרכש
של האצ"ל באירופה, ועם הכסף שאבא שלי הביא קנו חלק מהנשק של אונייה אלטלנה שאליהו לנקין פיקד עליה. שלושתם היו ביתרים מחרבין בסין, גם אליהו לנקין שהיה חניך של אבא שלי בביתר בסין, וגם ניקו גרמן, נתן גרמן. זאת אומרת, אז השנים הראשונות הם שנים של מטען. לא, אז היה מטען, אבל היה איזשהו משהו שאי אפשר היה בלעדיו, היה איזה סוג של חיכוך נעים. זאת אומרת, נכון שאנחנו היינו אנחנו והם היו ההם, ההם זה ההם ואנחנו זה הביתרים או החירות, אנחנו היינו החירות, חירות. והם היו המפאי, והם היו המפאי. אבל במפגש האישי, בוודאי בילדים בבית ספר, זה כבר, בכלל בנימינה הייתה מעורבבת, כי היו שם גם הציונים הכלליים, הקולקים, העיקרים היותר עשירים, בעלי הקרקעות. אז היו בעלי הקרקעות. הפסח גרופרים. פייקוביצ'ים. פייקוביצ'ים, כן. האח של יגאל אלון. שהוא היה בעל אדמות רבות בבנימינו, הוא היה ראש המועצה הרבה שנים. אז הייתם שתיכם נגד החירותניקים והמפאיניקים נגד העיקרים. לא, אנחנו בסוף החירותניקים והציונים הכלל, הם התחברו לגחל. אבל אני חושב, אני אגיד לך. את הנקודת השינוי הראשונה. נקודת השינוי הדרמטית שחלה עם מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים שינתה את מדינת ישראל, והיא גם שינתה, אנחנו פתאום, חדלנו להסתכל על עצמנו בבנימינה כעל איזשהו פרוור פריפריאלי מרוחק שמנותק מזרם החיים הכללי של המדינה. אנחנו היו לנו, אנחנו כבר היינו, נכנסנו לתוך המערבולת של היותר גדולה. במקרו אני חושב, אני מסכים, אני חושב שהיו שתי נקודות יותר קטנות, אולי יותר מיקרויות, שהתחילו שינוי שבשל יותר מאוחר, משפט קסנר ומשפט אייכמן. כלומר שני משפטים שהתחילו לארגן את ה-DNA הציבורי אחרת. למשפט קסנר אתה מחובר בדרך מעניינת, דרך שמואל תמיר. לא, אבל אני מחובר. כילד אתה לא רואה אותו. אני מכיר את שמואל תמיר בשנת 65, שזה עשור לאחר מכן. כן, שזה כבר היה. אבל עכשיו אל תיקח את כובעך כילד בנימינאי, קח את כובעך כמי שהיה על הגבעות הנישאות ביותר ורואה את ההיסטוריה הולכת לתוך האקטואליה, כי זה המשמעות של המבטים שלנו. מה עשה משפט קסנר לישראליות דאז? משפט קסנר היה ההמשך, אם אתה רוצה, של הפער בין הסקשן של החברה הישראלית, של הרוויזיוניסטי, האצלניקי, הלכניקי, היותר אגרסיבי בתפיסה שלו לגבי הקמת המדינה, מלחמה להקמתה, מלחמה נגד הבריטים, ובין ההנהגה המסורתית של היישוב בהנהגת בן גוריון, וזה היה רפלקציה של הפער שהיה בין שני המחנות הללו, שבא לידי ביטוי אגב בתקופה שלפני הקמת המדינה, גם בקרע שהיה או במשבר שהיה בתוך יהדות ארצות הברית ביחס לשואה. ואני בדיוק עכשיו בימים האלה ממש קורא ספר שנקרא נקרא ככה, The Jews should keep quiet. מי אמר את זה? פרנקלין דלאנו רוזוולט, נשיא ארצות הברית. FDR. עכשיו הספר הזה מדבר על המאבק, על ניסיונות שנעשו בארצות הברית כדי להניע את הממשל האמריקאי למחות, להטיל חרם. אנחנו מדברים עוד על ראשית שנות ה-30, כשהנאצים עלו לשלטון והתחילו לעשות את הרדיפה של היהודים ומצבם של היהודים החמיר. אנחנו לא מדברים על ליל הבדולח ב-1938, אנחנו לא מדברים על השואה לאחר מכן, אנחנו מדברים עוד בשלבים יותר מוקדמים, ועל הוויכוחים האדירים שהיו בין האמריקן ג'ויש קונגרס, שהיה בעד גישה יותר אגרסיבית, לאמריקן ג'ויש קומיטי שסטפן וייז עמד בראשה,
שהייתה בהדגישה שלא להרגיז את הממשל. אסור להרגיז את רוזוולט, אסור לפגוע ברוזוולט, כי אנחנו מזדהים עם כל המדיניות של רוזוולט בנושאים האחרים, ואסור חס וחלילה לגרום אי נעימות לאמריקה, משום שזה עלול לעורר אנטישמיות באמריקה כלפי היהודים, אז אסור למחות על האפליה הנוראית שנעשית כלפי יהודים. וכשחברי הקונגרס מקרב היהודים רצו, היו מי שרצו שהם ידברו על הנושאים האלה, היו היהודים שהשתיקו אותם כדי לא למנוע את זה. את הספר של פיליפ רוט, The Plot Against America, בוודאי, אני גם... שזה הצד השני של זה, כשהוא מתאר, אומנם, כן. הרבה יותר מאוחר, איך באמת אמריקה יכלה בשנייה להפוך להיות אומה אנטישמית. לא, לא, הוא מתאר את זה לכאורה, זה מורכב, משום שהוא מדבר על צ'רלס לינדברג. נכון, הטייס שהיה מועמד. שעל פי שהוא הפך אותו בסרט הדמיוני שלו, The Plot Against America, הוא הפך אותו לנשיא. לאיש קש של היטלר שרצה בסיעות. קודם כל, כי לינדברג התמודד לנשיאות ולא ניצח. כן, אבל הוא הפך אותו לנשיא. הוא ניצח בשבילו. והוא, תראה, הטיסה של לינדברג הייתה ב-1927. העלייה של היטלר לשלטון הייתה בסוף 1932, ראשית 1933. לינדברג הגיע לגרמניה, גילה אהדה כלפי הגרמנים, ואפילו קיבל אות עיטור כבוד של מגרינג, שהיה סגנו של השר האוויריה, והיה זה שהיה של היטלר. לימים, דרך אגב, רק בשביל הרקורד ההיסטורי, זה חשוב, לינדברג היה תינופת, והיה אנטישמי אמיתי. הוא היה אנטישמי, הוא היה, אבל לאחר מותו, שהוא מת בגיל צעיר יחסית, אשתו טענה שמעולם היא לא שמעה ממנו, לא היא ולא ילדיהם, שמעו ממנו מילה אחת נגד יהודים. הוא הזדהה מאוד עם המשטר הנאצי עד תקופה מסוימת. בסופו של דבר הוא התגייס לצבא האמריקאי וקיבל עיטורי כבוד גם על השתתפותו במלחמת העולם השנייה, אבל בעיקר בחזית המזרחית, בחזית הפסיפית נגד היפנים וכדומה. אבל נחזור לרגע, נחזור לקסטנר, לעניין. אז העניין של קסטנר שיקף איזשהו פער שהוא נולד בחוסר האמון שהיה לחלק מהציבור הישראלי באינטגריטי, נקרא לזה, של ההנהגה ההיסטורית, שמבחינתה, כמו שהיא הייתה מוכנה להסגיר לוחמי אצ"ל הבריטים, היא הייתה מוכנה להיות במידה מסוימת אדישה כלפי גורלם של היהודים באירופה. אני חושב שהתזה של שמואל תמיר הייתה תזה מופרכת. אבל זה אני חושב סוגריים, היום. סוגריים, סוגריים. אהוד אולמרט נכנס לכנסת בגיל 23. 28, לא 28. הלו ב-21 עמדת על הבמה וקראת לבגין להתפטר, נכון? ובגין אומר להם, תשתקו, תשתקו, תנו לו לדבר, צריך קולות אחרים. ואתה נכנס עם המרכז החופשי. המרכז החופשי של שמואל תמיר. אבל בתוך הליכוד, לא. כן, אבל סיעה מובהקת מאוד בתוך החבילה הליכודית. נכון. ובעצם שמואל, אתה נכנס עם שמואל תמיר לכנסת. נכון. האמת היא שכשאני נכנסתי לכנסת כבר הייתי בעיצומו של ריב עם שמואל תמיר. כן. אבל היות ואי אפשר היה לשנות את הרשימה. מה שקרה הוא שאני כאילו הרמתי את נס המרד נגד מנחם בגין בוועידת תנועת החירות. על כישלונותיו בכל הבחירות הקודמות. שקדמו להן. כן. ביוני 1966 בוועידת תנועת החירות שהתקיימה אז. שמואל תמיר הסתייג ממני מיד בהתחלה, כי הוא הבין שמנחם בגין ייחס את הדברים שלי אליו, לשמואל תמיר, ושמואל תמיר עדיף לתמרן את המאבק שלו נגד בגין לא לפי לוח הזמנים שאני קבעתי, אלא לפי לוח הזמנים שהוא תכנן, ולכן הוא הסתייג ממני. לימים כששמואל תמיר החליט בעצם תמרן את עצמו למצב שבו בסופו של דבר סילקו אותו מתנועת החירות, אני אמרתי לו שאני אלך איתו אל מחוץ לתנועה, למרות שחשבתי שזו טעות, שהוא שאין לו עתיד מחוץ לתנועת החירות אלא רק בתנועת החירות, ושהוא עושה טעות שהוא תמרן את עצמו למצב הזה. אבל היות ואני התחלתי את נס המרד, חשבתי שזה לא יהיה נכון
לעזוב אותו באמצע. כן, לעזוב את זה באמצע. ואז הקמנו את המרכז החופשי, ובאיזשהו שלב, ואז לקראת הבחירות לכנסת השמינית ב-1973, אריק שרון יזם את הקמת הליכוד. עד אז לא היה ליכוד, הייתה גחל, זאת אומרת, גוש חירות ליברלים, בלוק טכני של חירות וליברלים, רשימה מאוחדת משותפת, בערך רשימה משותפת. ואנחנו והייתה עוד תנועה, רשימה ממלכתית מיסודה של רפי, של בן גוריון וכולי, שבראשה עמד יגאל הורוביץ, והיו שם עוד מאיר אביזוהר ואיסר הראל, ואחרי זה זלמן שובל, והייתה עוד התנועה למען ארץ ישראל השלמה. את כל הגופים האלה אריק שרון יזם לעשות שיחות איחוד, ובאמת בספטמבר, נדמה לי ה-12 לספטמבר 1973, הגענו לסיכום. ואז כשהגיעו לסיכום וחתמו על הקמת גוש טכני ברשימה משותפת לכנסת, עם כאומן הקצאת מקומות ברשימה לסיעות השונות בהתאם להרכב שלהם, שמואל צמר החליט שהוא לא חותם, כי הוא היה משוכנע שאם הוא ירוץ לבד הוא יקבל המון המון מנדטים, אחרי שהוא רץ ב-69 מטעם המרכז החופשי והוא זכה בסך הכל בשני מנדטים. אני הייתי ראש מטה הבחירות של המרכז החופשי בגיל 24, לא זכינו אותו, ואני חשבתי שזה שטות ממדרגה ראשונה שלשמואל תמיר ניתנה הזדמנות נוספת לחזור למיינסטרים של הפוליטיקה הישראלית מצד ימין. בכל זאת אני חושב, אהוד, אבל בסופו של דבר הוא נאלץ לחתום על הסכם הליכוד והוא הצטרף לליכוד וככה. אבל אז כבר היה מתח גדול בינו לביני. כשאני נבחרתי לכנסת בבחירות שנדחו בגלל מלחמת יום כיפור, מאוקטובר לסוף דצמבר 1973, הייתה סיעת המרכז החופשי בתוך סיעת הליכוד שמנתה 4 חברי כנסת, את שמואל תמיר, את אליעזר שוסטק, את עקיבא נוף ואותי. ומהר מאוד אנחנו התפצלנו בתוך המרכז החופשי, ושמואל תמיר ועקיבא נוף עזבו והצטרפו ליגאל ידין. אז תראה, אני חושב, למה העליתי את משפט קסנר? אני חושב במבט מאוד מרחוק, זה הפעם הראשונה שהושמעו הקולות, כמו שאתה קורא להם, הלא יישוביים, הלא בן גוריוניסטים, ונוצרו היסודות הראשונים של הקואליציה של המודרים ושל היהודים ולא של הישראלים, במובן שהיישוב, בן גוריון העדיף באופן אולי, לא, ציני זה מילה לא טובה, אבל באופן אופרטיבי, את הקמת היישוב כאן על פני מלחמה בחזית רחוקה שהוא לא יכול להשפיע בכלום למור היהודים השואה. ובגין, לא בגין, הימין שאתה הגדרת אותו קודם, היותר רוויזיוניסטי ויותר אקטיביסטי, אמר יכולתם לעשות יותר. או תראה, המשפט קסטנר היה לאחר משבר השילומים. אז אם אתה כבר רוצה לקחת כאיזושהי נקודת ציון שמדברת על קרע בהקשר הזה שמתחבר לאחר מכן למשפט קסטנר וכולי, אז אתה יכול להגיד שזה היה משבר השילומים. ש-53 בן גוריון הביא לכנסת ובגין אומר, את גרמניה בעצם. ובגין אומר בכיכר מנורה, בכיכר מנורה לפני אלפי חסידיו, הוא אומר היום אתן את הפקודה דם, בניגוד למה שלא נתתי באלטלנה והסזון וכל הדברים האלה, לא תהיה מלחמת אחים. אז אם אתה מדבר על נקודת משבר, זה נכון, הנקודה הזאת של משבר השילומים של 53, זו השתנות ראשונה. ואז שבא משפט קסטנר, זה כאילו היה המשך טבעי לחוסר האמון. זה רוצה לעשות שלום עם ממשיכי הנאצים, ובא שמואל תמיר ואומר זה כבר לפני כן, הייתם לא בסדר כבר אז, הפקיר את זה. אז אני אומר ככה, בראייה היסטורית שני האירועים האלה, אם אתה רוצה, הם אחד, אני מסכים, ושניהם יחד, גם משבר השילומים מעיד על גדולתו של בן גוריון כמנהיג, כי
אין לך ספק שהמשבר, הסכם השילומים, הוא יצר את התשתית שאפשרה למדינת ישראל להתקיים. גם כלכלית וגם... גם כלכלית וגם צבאית. וגם אנחנו, מדינית. כן, מה, אנחנו שוכחים לנו... את זה. שארצות הברית של אמריקה לא סיפקה לנו כלי נשק אחד עד 1967, עד אחרי מלחמת ששת הימים. והיא הייתה צריכה את גרמניה למלחמה הקרה, ולכן כן. הייתה צריכה אותנו להכשיר אותה. כן, כן. אנחנו לא היינו פקטור באמריקה. אלמלא הגרמניה של אדנאוור נתנה לנו את אמצעי הקיום, מי יודע מה היה מצבנו. והיכולת של בן גוריון הנפשית, המנהיגותית, להגיד, אני עכשיו לא מתעסק בחשבונות העבר, אני מביט קדימה אל העתיד, זאת גדולה של מנהיגות. העובדה היא שבן גוריון לא שכח את העניין, והוא נתן את הפקודה להביא את אייכמן ולעשות משפט כדי לפתוח את כל הפצע הזה שדימם מבפנים ולהתמודד איתו. עכשיו, זה באמת שקשור... הנקודה הבאה שלי, כן. זאת אומרת, כל החבילה, שילומים, קסטנר, אייכמן, היא השתנות ראשונה של ישראל, בעיניי. אין ספק. ועכשיו מגיע 67. ואחרי 67 שינתה... מה קורה אתה... שם? לא היסטורית, מה בנפש הלאומית, מה קורה? יש דבר אחד שאי אפשר לקחת אותו, ובעניין הזה אפילו נוח לי, לרגע אחד להיזכר במשהו שאמר ישעיהו ליבוביץ', שכפי שאתה זוכר, לימים הוא דיבר על היודונאצים, הוא אמר אנחנו נהפוך להיות מדינת שבק וכו' וכו'. אבל כשסילבי קשת ברעיון איתו, שבו הוא אמר דברים נוראים על הפטישיזם של המקומות הקדושים, זה היה אחרי המלחמה, אחרי 67. אחרי 67, כן. בסדר, בעקבות 67. אז... היא דיברה איתו על משהו, היא הזכירה את הכותל, אז הוא אמר, בכל זאת, זה היה רגע מיוחד. זאת אומרת, ישעיהו ליבוביץ', שביזה את כל העניין הזה... דיסקו כותל. של ה... מה? דיסקו כותל. דיסקו כותל וכו'. בכל זאת, ברגע שחיילי צה"ל הגיעו לכותל, הרגע הזה הוא רגע מיוחד במינו, באתוס של ההיסטוריה היהודית. זה הפעם הראשונה והאחרונה, ככל הנראה, שאנחנו חזרנו. חזרנו כעם גאה, מנצח, חזק, שיודע להגן על עצמו, שזה שינוי דרמטי בכל אופן הקיום היהודי מאז ומעולם. חזרנו, כמו שדיין אמר, לקדושים שבמקומותינו כדי לא לעוזבם עוד לעולם. אז זה היה רגע מיוחד במינו. הרגע הזה קיבל ממדים שהם משבשים את אורחות חיינו עד היום. ומההתלהבות הראשונית, הנורמלית, הטבעית, האנושית. כן, הבלתי נמנעת. הבלתי נמנעת. אני אומר, לימים שהיו לי ויכוחים, כשאני כבר התנערתי מחלק מהרטוריקות המתלהמות של, של, של הימים הראשונים בעצמי, מהרטוריקות של עצמי, אני לא מדבר עכשיו על אחרים, אני מדבר על, על הרטוריקות שאני נסחפתי להן ושאני נסוגותי מהן. אז מישהו אמר, איך יכולת בכלל לדבר במושגים כאלה על, על ירושלים, על זה? אני אומר, איך יכולתי שלא? אספר לך אנקדוטה, אהוד, אנקדוטה. היינו אתה ואני בבית הלבן בפרס ישעיהו, היה משהו כזה? יכול להיות. או שקלינטון נתן איזה פרס ישעיהו, ואני חושב שזה היה הפרס, ואז אמרו, נמצא איתנו זה וזה, מחיאות כפיים כאלה, ונדמה לי יצחק רבין מחיאות כפיים כאלה, וראש עיריית ירושלים זה היית אתה, ומחיאות כפיים סוערות עד לב השמיים, ולא הבנתי. אני אומר, טוב בסדר, אתה יודע, חיבה ביני ובין רבין מעולם לא הייתה מי יודע מה, והחברות בינינו תמיד הייתה מאז ומעולם, אבל הם לא יודעים שאנחנו חברים, לא יכולים למחוא כפיים לזה, ושניסיתי לברר עם החברים היהודים שלי. ירושלים. הם אמרו את המשפט הבא, היה דוד המלך, שלמה המלך, הורדוס, טדי, ועכשיו אולמרט. יש חמישה אנשים בהיסטוריה, אז זה בדיוק הנקודה הזאת, האמוציה. האמוציה, עכשיו זה היה התגובה הראשונית האופורית,
הייתה ביטוי לנורמליות ולשיקוף של כל הזיכרונות וכל הגעגועים וכל התפילות. וזה יכול להירגע פעם ולהישאר נורמלי? עכשיו, זה צריך היה להירגע ממזמן. והעובדה היא שזה לא נרגע, היא הבעיה העיקרית שלנו היום. אבל כשזה קרה אז, זה היה הדבר הכי נורמלי שיכול להיות. שמע, כל ההיסטוריה של העם היהודי, באמת, באלפיים שנה, אנחנו התפללנו, לא התפללנו לשטחים, לקשקוש, לא התפללנו לגבעתיים, לא התפללנו לרחביה, לא התפללנו לבאר שבע, התפללנו לציון, והחזירנו ברחמים גדולים לירושלים עירך לציון. מה זה היה? הירושלים עירך, מה זה היה לציון? זה הר הבית. זה הר הבית והכותל שהוא חלק ממנו. זה, האמת היא שזה הנקודה השפיץ שאליו התנקזו כל הזיכרונות, כל הגעגועים, כל התפילות וכל התשוקה של העם היהודי. כשזה קרה, ברגע שזה קרה, זה באמת הייתה איזושהי תחושה שהשכינה נגע בנו. אבל עם בריא יודע לשים את הדברים בפרופורציות הנכונות שלהם. תן לי דוגמה לעם אחר שריסן התלהבות כזאת או פרץ אופורי כזה. אין שום עם אחר שהתנסה בחוויה הזאת. אז הביטוי עם בריא אולי לא עובד כאן, כי אין לנו... אנחנו לא עם בריא. לא, או מלכתחילה אנחנו לא עם בריא. אנחנו לא עם בריא במובן הזה שאנחנו עם שחלק ממנו נמצא בערבות אוקראינה וחלק ממנו נמצא בערבות ארגנטינה, והם מתפללים באותה שפה ובאותה תפילה ומשמרים את אותם מנהגים בלי שהיה ביניהם איזשהו קשר, למרות הניתוק המוחלט שלהם זה מזה. בכל זאת יש איזשהו זרם תת-קרקעי שמצליח לחבר את כולם. אני לא רוצה להתפתות, אהוד, לשאול, אני לא רוצה, אז אני שם את זה כשאלה שלא מצריכה תשובה. אז אולי אלה שמנסים היום להמשיך את המהלך מערבות וערבות וערבות לישראל, לירושלים, להר הבית, אולי הם המגמה הנכונה, ואלה שרוצים לעצור את הדינמיקה הם החולים. אז תראי, קודם כל אין דומה המצב שבו אתה נמצא חסר אונים בוורשה ובמיינץ ובברלין ובאוקראינה ובכל מיני פינות אחרות בעולם שבהם רדפו אותך, שהיית חסר אונים, ושמה שהיה לך זה הזיכרונות שהצטברו והאתוסים שנבנו והגעגועים למשהו שאולי יהיה, לבין המציאות שבה אתה מדינה עם עוצמה, עם כוח, עם יציבות, עם יכולת להגן על עצמך, עם מעמד שהוא מעורר הערצה וקנאה בעולם כולו, והניסיון לחיות את התשוקה של פעם, לחיות את החולשה בתוך החוזקה, או אם אתה רוצה להסתמך על החולשה בעת שאתה במלוא העוצמה, זה מעיד על משהו שלא מתיישב. ניסה עוד קצת. כן. הגענו ל-73 בתחנת השינויים, כלומר בימי בנימין השם משתנים. מה שם קרה, מעבר כמובן למה שאנחנו... תראה, שם קרה משהו שקרו כמה דברים. קודם כל, זה הפעם הראשונה, בעצם הפעם הראשונה שהחברה הישראלית נעשתה פתאום מודעת לחוסר האיזון שתפס אותה מאז 67. התחושה הזאת של מי יכול לנו, ההיבריס, הגאווה, היוהרה, תחושת ההתנשאות שהלכה והתפשטה פה בממדים שלפי דעתי את האטימות של התפיסה הזאת, של
התחושה הזאת ביטאה במלוא עוצמתה מי שהייתה ראש הממשלה דאז, גולדה מאיר. לא הייתה, אנחנו היום כשאנחנו חושבים במונחים היסטוריים יותר ארוכי טווח על מה שצריך לעשות וכולי, ויש רבים בתוכנו שמבינים שאנחנו לא יכולים לשלוט על עם אחר וכדומה, ואנחנו יוצאים נגד אלה שחושבים שאנחנו יכולים לשלוט בשטחים ולהמשיך לשלוט ולהתעלם ממה שקורה מסביב, ולא להבין שבסופו של דבר זה עלול לערער את עצם קיומנו. מי שהאמינה במלוא עוצמתה שהייתה נגד שלום ונגד הפשרה ונגד ויתור ונגד, כמו הקיצוניים שבקיצוניים של הימין היום, הייתה גולדה מאיר. כשאתה חושב על זה שהמצרים היו לפני מלחמת יום הכיפורים מוכנים להגיע לפשרה, שנתיים לפני עם רוג'רס, תוכנית רוג'רס, לא רק תוכנית רוג'רס, אמרתי תוכנית רוג'רס ניחא, אחרי תוכנית רוג'רס, היום אנחנו יודעים שבראשית שנת 73 חפז איסמעיל, שהיה היועץ הבכיר והסודי של סאדאת, בא לקיסינג'ר ואמר לו, תקשיב, אם הישראלים יכירו בריבונות שלנו בסיני, נהיה מוכנים לאפשר להם לחקור חלקים רבים בסיני שהם מגדירים אותם כחיוניים לביטחונם, גם בשאר המשך וגם בסיני. וגולדה מאיר אמרה לרבין, שהיה שגריר באמריקה, ולימים לשמחה דיניץ שהחליף אותו, תלך לקיסינג'ר ותזהיר את קיסינג'ר שלא יעיז להיפגש עוד פעם עם חפז איסמעיל, כדי לא לשמוע את ההצעות האלה. שאתה חושב שאם היינו מוכנים להגיע לזה, היה נחסך, לא רק שהיה נחסך יום הכיפורים, שהיינו חוסכים את חיי האדם, את הטלטלה הזאת, את אובדן האמון הזה בהנהגה שלא נרפנו ממנו עד היום. אובדן האמון בהנהגה הוא משהו שהתחיל אז ושהוא ממשיך עד היום בעוצמות כאלה או אחרות, לפעמים בריכוך מסוים. אבל 73 זה השבר. 73 המנהיגות בגדה בנו. זה השבר, המנהיגות הפקירה אותנו. ואז מגיע 78. תגיד לי משהו ברמה הפרסונלית, כלומר אני יכול להגיד עליי ברמה הפרסונלית, אני התבאסתי ב-17 במאי 77, אני לא יכול להגיד ש... אני הייתי בקומה 14 בג'בוטינסקי. בג'בוטינסקי, כשמנחם בגין הגיע, הייתי שם בצילומי טלוויזיה דהויים וישנים מאז, זה כבר כמה זה? 45 שנים, כן? מה ההשתנות הזאת? מה קורה שם? יש תחושה של, אני זוכר, התעלות אדירה, והדבר הכי, זה שעליו לא מדברים משום מה, בגין חיכה א' עד שתיים בלילה, כמו שבגין, בגין היה איש פוליטי מנוסה, אז הוא אמר, המדגמים של המדגמי הזה, אני נחכה עד שנדע מה תוצאות האמת. אתה יודע מה היו אומרים במפלגת העבודה? ששימון פרס אומר, עד יום הבחירות אני מוליך בסקרים. מיום הבחירות אני מוליך בסקרים? בשביל יום אחד תיקחו לי את הג'וב, על היום הזה בגין דייק. היום הזה בגין דייק, הוא חיכה עד 2-3 בערב, כשהוא נסע למצודת זאב, הוא לא יכול היה להיכנס, כי מסביב היו אלפים, אלפים, אלפים. לקינג ג'ורג', בחוק קינג ג'ורג'. של אנשים שבאו לקינג ג'ורג', משכונת התקווה. ומהשכונות האחרות, הם הרגישו שהם ניצחו, שמשהו קרה. וגם אתה הרגשת את זה. כולנו הרגשנו, אני הרגשתי שאני, שמי שניצח בתרי... זה מהפורשים מבנימינה. כן, אני אומר, הילד הבתרי, מבנימינה, כן. כן. והם הרגישו ששכונת התקווה ניצחה, שאנחנו, המרירות שלנו לפתע קיבלה איזושהי לגיטימציה. זאת קואליציית המודרים. כן. עכשיו... מה השינוי הזה עשה לישראל? תראה, השינוי הזה עשה באותו רגע דברים מאוד טובים לישראל, כי הוא יחזיר את ישראל כי שלטון המפאי, שלטון המפאי באמת היה שלטון שאיבד את האיזונים הנכונים שלו, והוא הרגיש המדינה זה הם, המדינה זה אנחנו, ואת זה היה צריך
זה היה צריך להשתנות ב-73, אבל אי אפשר היה מתחושת המחאה והאכזבה והכאב של 73 אחרי 3 חודשים לתרגם את זה כבר לתוצאות הבחירות, זה עוד דרש עוד זמן, וזה הבשיל לקראת הבחירות של 77, ובעצם זה שיקף את המסקנה הבלתי נמנעת מתחושת הבגידה של ההנהגה שבאה לידי ביטוי ב-73, ושהיא בין היתר הצטרפו אליה גם תחושת התסכול ותחושת הדחייה שהרגיש חלק מהציבור המזרחי במדינת ישראל של מפאי, בגלל כל מיני סיבות שבחלקן הגדול הן לא מוצדקות. אני אומר היום באופן חד משמעי בראייה היסטורית, כן, כשאתה חושב על זה, כל הסיפורים האלה על הדידיטי בכניסות ועל זה שזרקו אותנו וזה, זה נכון שזרקו אותנו שם, לא היה ממה לחיות, לא היה ממה להתקיים. חלק מהנקודה הזאת פתאום ראית אותה אחרת כשהיית ראש ממשלה והבנת גם לפני זה מצוקת המנהיג בהחלטה? ראיתי אותה גם לפני זה, ראיתי אותה גם לפני. אז עולה בגין לשלטון, ואתם, אתם, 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 ומה קורה לישראל ברגע הזה? תראה, יש דבר אחד שהוא הדבר המדהים, ואני אומר את זה בכל מיני הקשרים, גם שיחה שקיימתי במקרה הבוקר, וזה אנשים שפונים אליי ורוצים שאני אעשה כל מיני דברים, ואשפיע וישנה. אני אומר כך, הדבר המופלא בכל המנהיגות של הליכוד, של בגין, זה לא כושר העשייה שלו שהיה נחות. הניהול המדינה היה בלתי נסבל ברמות שקשה להבין אותן בכלל. וכל דבר שנגענו בו קלקלנו. אבל היה דבר אחד. הגדולה של בגין הייתה ביכולת שלו לעשות את ההפך מכל מה שהוא הבטיח. זאת גדולה של מנהיגות, אולי זאת גדולה היסטורית שמכניסה את בגין לפנתיאון של הגדולים במנהיגי העם היהודי בכל ההיסטוריה שלו. כלומר, אני רץ לבחירות ואני אומר נאות סיני ואני עושה מה שלום. מה זה? ואני מתכוון לזה. אני מתכוון לזה, סיני היא שלנו ואנחנו זה, ועדיפה שער המשך בלי שלום מאשר שלום בלי שער המשך. ואני אחרי הפנסיה, כשאני אפרוש בגיל 70, אני אלך לנאות סיני וכו'. ואז נוצרת מציאות, ואנחנו, ולא חשוב כרגע מה היו במעטפת שלה, היה דיין שלצערי הספורט הלאומי לאחר מלחמת יום כיפור היה רק לזרוק עליו אבנים, הוא היה אחד מהגדולים, מהמרגשים ומהמסעירים שבמנהיגים שצמחו בארץ הזאת אי פעם, אבל כל זה הם לא היו חשובים, כי רק לאדם אחד הייתה העוצמה, בגין, לחולל את השינוי, ורק הוא היה צריך לעשות את ההפך מכל מה שהוא אמר שהוא יעשה. כלומר שהשנה היא 77-78. פעם אחת הוא עולה לשלטון ופעם שנייה הוא עושה יוטרן. הוא עושה 180 מעלות, כן. והוא משנה את כיוון המדינה באופן שהיא לעולם לא תחזור להיות מה שהיא הייתה. השלום עם מצרים זה אירוע קוסמי כמעט במונחים של הקיום ההיסטורי של עם ישראל, עם כל המשברים שהיו מאז ועד היום עם המצרים, עם כל החיכוכים, עם כל העובדה שעד היום המצרים לא יכולים, העם המצרי לא ממש אוהב אותנו ומתחבר אלינו בגלל ההשפעה של האחים המוסלמיים ובגלל הקיצוניות הפונדמנטליסטית שאפפה את העולם המוסלמי בכלל וגם את המצרים, זה לא חשוב, מצרים היא שותפה שלנו, אנחנו לא צריכים לשרת בסיני במילואים, אנחנו לא היינו צריכים להוציא ב-40 השנה או ב-45 השנה האחרונות, 43 השנה האחרונות מאז מרץ 79 שנחתם ההסכם באופן פורמלי, אנחנו לא היינו צריכים להוציא אולי 100 מיליארד דולר על תחזוקת הקו בסיני עם שירותי המילואים, עם הבסיסים הצבאיים, עם כל הדברים האלה, ולא היינו צריכים לדאוג מפני מלחמה עם המצרים. אי אפשר להבין בכלל מה זה שינה בסדרי העדיפויות של הקיום שלנו ומה זה אפשר לנו לעשות. כל זה היה אדם חולה, דיכאוני רוב הזמן, חלש,
לא בריא, כבר אחרי התקף לב מאוד מסיבי שקדם לבחירות של 77, שהוא בקושי החזיק מעמד, שהיו לו שבועות רבים שהוא בקושי תפקד, אבל באיזשהו חוש שאי אפשר להסביר אותו אלא באיזשהו פרץ של גדולה היסטורית, הוא הבין שזה מה שהוא צריך לעשות. הוא הציל את עם ישראל, ולכן על פי מה נשפוט אותו? על פי האינפלציה שהייתה, מלחמת לבנון זה, מתגמדת, הכל מתגמד, הכל ביחס מתגמד. לשני אלה, העלייה לשלטון, כן. ושינוי הפרדיגמה, אין ספק. ולמרות שאחרי זה נעשה, עכשיו אני חושב שמלחמת לבנון הראשונה האחריות של בגין הייתה הרבה יותר גדולה מהניסיון להטיל את הכל על אריק. אני דיברתי, אני לא מישהו אחר, אני הלכתי לבגין ביום שישי בבוקר אחרי שחיילים צלצלו לי מהחזית ואמרו לי, מה אנחנו מספרים שהם מפירים את הפסקת האש? אנחנו, יש לנו פקודה להתקדם לכביש ברות דמשק. הייתי שם, אני הייתי לוחם שם. אז איך אתם, איך אנחנו יכולים לספר סיפורים וכולי? ואחד מאלה שהתקשרו איתי היה נכדו של הפרופסור אלימלך אורבך, והוא השביע אותי שאני אלך לבגין לדבר איתו. אפרים אלימלך אורבך, עכשיו שאלתי אותו, איך אתה יכול לדבר איתי? הוא אומר, נולד לי בן הבוקר, אז שלפו אותי מתוך המלחמה כדי לראות את בני. כנראה ששיערו שאם לא ישלפו אותו, אולי הוא לא יזכה להכיר את בנו, כי הוא יארג בקרב, אז שלפו אותו כדי שהוא יחזור, אבל לפחות שהבן יראה את האבא שלו, או אבא שלו יראה את הבן שנולד יום קודם. הוא השביע אותי לדבר עם בגין, ואז אני באתי לבגין, וכשאני בא לבגין למחרת בבוקר, אומרים לי, יושב אצלו פרופסור אורבך. אז אמרתי, וואלה, זה קואינסידנס, כנראה שהנכד דיבר גם עם הסבא שלו. הבן של אורבך. אולי הבן של אורבך. כן. ואז כשהוא יוצא, הפרופסור אורבך מבגין, אני אומר לו, פרופסור אורבך, אני באותו עניין, הוא שואל אותי, סליחה, איזה עניין? אני אומר לו, הבן שלך דיבר איתי. הוא אומר, מה קרה לו? אני אומר, נולד לו בן. הוא אומר, לא ידעתי. הוא בא לדבר אחר לגמרי. בקיצור, הוא בא לדבר אחר לגמרי. ואז אני אומר לבגין, אני יושב אצל בגין, וכן, איוד בני, כמו שהוא נהג כלפיי, ואני מספר לו את הסיפור, ואני אומר, הוא אומר, מה אתה רוצה? שאנחנו נודיע ברדיו מה, לאן אנחנו מתכוונים ללכת? אנחנו צריכים להודיע לאויב שלנו שאנחנו הולכים לכביש ברות דמשק? כשאני באתי להגיש לו 2,000 חתימות של לוחמים מהחזית, הקמנו את התנועה של חיילים נגד שתיקה, הוא קיבל את שלושתנו, והוא היה באמת, זה היה עצוב מאוד לראות על המקל אחרי הנפילה באמבטיה. כן, אבל זה כבר היה בשלב יותר. לא, זה היה ב3-4 שבועות אחרי תחילת המלחמה, חודש. הוא היה על מקל. הוא על המקל, זה היה ערב סיפוח. ערב סיפוח הגולן לישראל, וזה היה בשלב יותר. אהוד היה על מקל. אוקיי, אבל זה היה, והוא אומר לנו, מה? אחרי שנפלו 85 קדושים וטהורים, אני יכול להפסיק? טוב, נעזוב את מלחמה. אתה אומר שהמלחמה, הוא ידע בדיוק. אני אמרתי לו, אז הוא אמר לי, מה אתה רוצה שאנחנו נפרסם את זה? זאת אומרת, זה לא הפתיע אותו. הפתיע אותו שאני בתמימותי, או שהחיילים בתמימותם חושבים שאנחנו צריכים להודיע על כוונותינו. שהתקשורת מנהלת את המלחמה. זהו, כן. אז הוא לא היה קורבן, אבל זה לא חשוב. זה הייתה השינוי הגדול, הוא עלייה לשלטון והשלום עם מצרים. השלום עם מצרים, השארזותות יחסיות. השלום עם מצרים זה היה דבר אדיר. כמובן היה עוד דבר, רק שבדבר הזה הוא לא עצר בזמן, וזה היכולת שלו לתת לחלק ניכר מהציבור הישראלי, הציבור המזרחי, שחי בתחושה לא מוצדקת באופן אובייקטיבי, אבל מוצדקת באופן סובייקטיבי, כי זה מה שהם הרגישו אז. השיקום השכונות, כל הדברים האלה נתנו להם איזושהי הרגשה של שותפות, שהם
מביאים אותם למיינסטרים של החברה הישראלית. רק בגין לקח את זה צעד אחד קדימה ויצא נגד הקיבוצים ויצא נגד זה, ובאיזשהו מקום התחיל לחלחל את תחושת המרירות שבאומנות רבה נתניהו הפך אותה לדגל. בגין, אילו היה בגין ער, אלא שבגין היה איש בבעיות אישיות, נפשיות, רגשיות קשות מאוד, והוא כבר לא השתחרר מזה, והוא יצא. יצחק שמיר לא דיבר בסגנון הזה אף פעם. מעולם לא דיבר בסגנון הזה. מרוסן ממלכתי שהיה. הכי ממלכתי. כן. אבל ביבי חזר לזה והפך את זה לדגל, שבעצם יוצר פילוח של מצוקה, של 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 עוינות, של של סכסכנות, של של קרע בחברה הישראלית, שזה פשוט מטריף את הדעת. שאתה חושב על זה, שאתה רואה חבר'ה שאתה מכיר, שאתה יודע שהם חבר'ה מזרחים, אני מדבר, אתה רואה חבר'ה מזרחים שאתה מדבר איתם, שהם אומרים תקשיב, אני מאושר בארץ הזאת, אני קיבלתי את ההזדמנויות, אני בא מרקע מזרחי שאף אחד לא ידבר בשמי, כיף לי, אני גאה בארץ הזאת, אני חלק מהבנייה, מהעשייה, מההצלחה, מהתחכום, מהסטארט-אפ ניישן, מההישגים, מהכל. למה אני צריך להיות מזוהה עם תחושת מרירות שאין בי וכו' וכו'. אבל העובדה היא שהתחושה הזאת פתאום הופכת להיות כלי נשק ליצור קרע בעם, היא דבר נורא, וזה נעשה בצורה מנובלת, נבזית ומתוכננת כדי לייצר שרידות פוליטית לאדם אחד. דבר נורא. זה עוד השתנות. אני רוצה לגעת בשתי ההשתנויות האחרונות. אחת בצמד אוסלו והיציאה מעזה. למה אני שם את שתיהן יחד? כי הן שתיהן מאמץ מכיוון שונה, שני האירועים האלה, לקבוע משהו בינינו לבין הפלסטינים. אתה היית ראש הממשלה היחיד אי פעם שלפני הבחירות אמר מה הוא הולך לעשות, תוכנית ההתכנסות שלך. כן. מה עשה השינוי הזה של אוסלו והיציאה מעזה במסע שלנו, של ההשתנויות הישראליות? אוסלו הוא דבר והיפוכו. אוסלו הוא גם הצלחה, נקודת מפנה היסטורית חשובה מאוד, וגם כישלון קולוסלי. בתודעה הפחות או יותר מאוזנת של החברה הישראלית. מצד אחד אוסלו יצר בפעם הראשונה את האפשרות למפגש שלנו עם הפלסטינאים, שהוא לא דרך קנה הרובה, אלא דרך של הידברות. ועם כל הכישלונות של אוסלו, אז זה נשאר. זה נשאר. כן, חצי מביטחון ישראל, זה פלסטין. במובן מסוים, זה היכולת שלנו להידבר איתם, וגם להסתייע בכוחות הביטחון שלהם כדי למנוע טרור בכל מיני מקומות, ולא יעזור שום דבר, זאת עובדה, זאת מציאות, שהם מנהלים איתנו שיתוף פעולה מאוד משמעותי כדי למנוע טרור, ובמידה רבה מאוד בגללם בעצם כמעט ואין טרור באזורים שבהם האחריות לביטחון היא של הפלסטינים ולא שלנו. שזה הישג, שזה אחד ההישגים של הדיאלוג שאוסלו מיסד. רוב הטרור שמתרחש, כולל מה שקרה בימים האחרונים וכולי, הוא מתרחש באזורים שבהם לפלסטינאים אין נוכחות ביטחונית, אלא היא רק שלנו. הכישלון הוא שלנו, לא שלהם. הכישלון שלנו בהבטחה. הכישלון שלנו הוא גם בזה שאנחנו לא מבינים שכשלא מנהלים תהליך מדיני, אז בסוף הטרור הוא כמעט בלתי נמנע. אבל למה אני אומר שגם אוסלו הוא כישלון? כי אין ספק שאוסלו גם פתח את הפתח לפרץ של רגשות לאומניים קיצוניים של אלימות ושל טרור, שגרמו פה לדימום
שהיה מאוד קשה אמוציונלית להתגבר עליו, ושהוא יצר את הריחוק ואת אי האמון ביכולת שלנו להגיע באמת לסוג של הידברות עם הפלסטינאים. אז שני הדברים קרו במקביל, היה גם הטרור הנורא הזה, גם הפיצוצים של האוטובוסים, גם ההתנגשויות באזרחים וכולי בכל מיני מקומות בארץ. עוד לפני האינטיפאדה, אנחנו מדברים לפני האינטיפאדה השנייה, אנחנו מדברים בראשית שנות ה-90, ב-95, בפברואר 95, מה שהביא בסופו של דבר להצלחה של ההסתה נגד רבין, זה היה העובדה שהייתה טרור כל הזמן, שהשתמשו בו כדי להסית נגד רבין. והיציאה מעזה היא גם בת זוג של אוסלו. אני חושב שהיציאה מעזה היא דבר שוני. אני לא יכול לשכוח, דרך אגב, דבר שאני תמיד ככה נשמח עליו, כשאני מצדיק גם בפני עצמי את היציאה מעזה. אני זוכר שבאחד מפיגועי הטרור בירושלים, באחד האוטובוסים, נהרגה בת משפחה של משפחה ממוצא קורדי. אני מדגיש את המוצא הזה כי הם היו מצביעי ליכוד מובהקים. משפחת אבדי. מה? עוד כן. דומים להם. ואני באתי לבקר, הייתי אז ראש עיריית ירושלים, היה באמצע שנות ה-90, ואני באתי למשפחה, הם גרו במעלה אדומים, ובאתי אליהם, וישבה משפחה שלמה, הבת של אחד מהאחים או מהאחיות נהרגה, תמונה שלה הייתה תלויה על הקיר, וכולם אמרו למה, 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 אבל הם אמרו זה ירושלים, אנחנו לא יכולים לברוח מירושלים. זה לא היה במזרח העיר, זה היה במערב העיר. כמה חודשים אחרי זה נהרג בן דוד שלה, שהוא היה רב סרן בכיסופים. אוקיי. והאימא של הבן דוד הייתה עובדת במשרד התמ"ת, והייתה אפילו בתקופה מסוימת מנהלת לשכתו של משה ניסים. אני באתי להם הביתה, כל מיני המשפחה היו שם, והם אמרו לי, אתה זוכר שבאת לבקר אותנו כשהבת שלנו, הנה שהתמונה שלה תלויה על הקיר, שהייתה בדודה, נהרגה, אמרנו לך, זה ירושלים. תגיד לי, למה הבחור הזה היה צריך ללכת בכיסוף? מה יש לנו לעשות שם בעזה? והם אומרים לי, אנחנו ליכוד. אנחנו מצביעי ליכוד, אנחנו בכל נפשנו ודמנו ליכוד, למה הוא היה צריך לאבד את חייו בעזה? מה יש לנו לעשות שם? אז אני אומר לך שגם בהיבט הזה של היציאה מעזה, לא רק שההחלטה הייתה נכונה, לא רק שהייתה החלטה מכוננת, אלא שאם עשינו שגיאה בהתנתקות, זה היה שאנחנו באיזשהו מקום הרגשנו אשמים בזה שאנחנו כביכול כתפנו את האנשים מהאדמה הזאת שלהם וכולי, והיינו חייבים להם, ואז התחיל המסע ומתן המטומטם הזה שבו אנחנו כל הזמן הרגשנו שצריכים לתת להם עוד ועוד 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 ועוד, וזה היה מהלך מאוד מחוכם של ארגוני המתנחלים למיניהם, שהסיתו אותם כל הזמן להתמרמר על זה שלא נותנים להם מספיק, כדי ליצור מצב שבתודעה הקולקטיבית והלאומית פינוי יתפרש כמשהו תטראומה לאומית, שהוא מעבר ליכולת שלנו לעמוד בו אפילו מבחינה כספית. זה היה טירוף, זה היה טירוף. ההתנתקות הייתה החלטה סופר נכונה, אני גאה בעובדה שהייתי מהראשונים שדרשו את ההתנתקות הזאת, שתמכו בהתנתקות הזאת ושנאבקו על ההתנתקות הזאת. והאמת היא ש... ועל זה מגיעה גדולה לאריק שרון, עוד פעם, שהיה לו את האומץ לעשות ההפך הגמור ממה שהוא הבטיח.
הוא אמר שנצרים דינה כדין תל אביב, ואחרי זה הלך בפרק 17 יישובים. אהוד, התחלנו עם ימי בנימינה, והוא אומר באמצע, אין לי רגע זמן לשבת ולחשוב. לפעמים אני כמעט מדעתי יוצא. כל ימי אני הולך לשם ולא מוצא. אנחנו מכירים כמה שנים כבר? אני חושב 50 בערך. וברובן ככולן אנחנו חברים? כן. והייתה שעת חסד. אני אסיר תודה. תודה רבה לך. תודה רבה, יהוד. תודה רבה. תודה רבה, אדוני ראש הממשלה לשעבר.